היי חברים, בזמן שאני עושה לכם פה סלואו מושן היי, אני רוצה לספר לכם על הדרכים שבהם אני משתמש יום יום למתוח ולחזק את פלג הגוף האחורי. אני מתחיל בהתעלות מהידיעות העליונות או האמצעיות כמו שאתם רואים, ומוסיף גם מתיחת רגליים. כלומר במצב הזה כל פלג הגוף האחורי נמתח או מתחזק. האפשרות השנייה היא להשתמש ברעיון המתיחת רגל רק באוויר. גם כאן כל פלג הגוף האחורי משתתף, הידיים מתחזקות, הגב והרגליים האחוריות נמתחים, ואני עובר גם לידיעות האמצעיות כדי בעצם להקשות על התרגיל. והאחרונים חביבים הם ישיבת הקריאה בתמיכת הידיעות, ממש כיף למי שלא יכול לעשות את זה בלי תמיכה, והפלנק, כלומר אני בודק עד כמה אני יכול לפתוח ולהגמיש את הגוף שלי תוך כדי המודעות על המרכז של הגוף ושמירה על העקבים ברצפה. מקווה שנהנתם, תודה רבה. לעוד מידע וסרטונים מוזמנים להיכנס לאתר של סולם יעקב.